משחק הבא, וזה בין מכבי פתח תקווה למכבי נתניה. אז בנתניה משפשפים עיניים ולא מאמינים, רק 6 נקודות מהאלופה. בפתח תקווה פותחים עיניים ומנסים להבין למה הקבוצה מאבדת גובה, וכבר התחילו לחשושים על חזרתו של גיא לוזון לפמיליה. עמית אורסקי שידר מהאורווה. סיבוב של אוקוצ'ה, 10 עודף אחריו. מישהו צריך לבוא לעזור לאוקוצ'ה, 10 איתו. שכטר רוצה מסירה, גם ימפולסקי. כדור הולך לצער גיא בצד שמאל שכטר, עדיין צער גיא לוקח את הבעיטה החוצה. ניסיון ראשון של מכבי נתניה להם על השער של מכבי פתח תקווה. תקו, ספול, הולך את אוקוצ'ה. בואו נראה את מכבי נתניה יוצאת מהר קדימה להתקפה משלה. זהו שכטר במצב לא רע, מגמדוב מולו, עדיין שכטר עובר שם את מגמדוב. צער גיא באמצע, אבל שכטר מאחר והכדור יוצא החוצה. אסמאעיל עמר מסובב את זה, שטראובר יוצא לכדור מהגרף. אבי אמפולסקי שם את הגוף, הכדור של פתח תקווה. צגאי, שכטר, שולח את זה עכשיו לאוקוצ'ה. אוהד כהן יוצא מהשער, אוקוצ'ה לא משתלט, עדיין אוקוצ'ה במצב טוב, שולח את הכדור החוצה. קוצ'ה היה חייב לעשות יותר מהמצב הזה, לא היה מספיק חד. יש לו כבר 3 שערים העונה. הוא היה יכול והיה צריך לכבוש עכשיו את השער הרביעי. שכטר שולח את הכדור הזה לברוש שלו, קוצ'ה לא השתלט טוב. הייתה לו עוד הזדמנות אחת אחרי הטעות של דמארי, אבל אז באה בעיטה חלשה החוצה. מרין. סבן. נבדל, שכטר. דמארי נותן לו לפרוץ, ועכשיו מה אומר משה בוכבוט? נותן צהוב לשכטר על התחזות. במכבי נתניה היו משוכנעים שתבוא כאן שריקה לפנדל, אבל בוכבוט מוציא את הצהוב דווקא לשכטר, שמאוד מאוד כועס. ההגנה של פתח תקווה נרדמה, בואו נראה מה היה שם. עכשיו שכטר פשוט צונח לדשא, אני לא חושב שהייתה כאן עבירה של דמארי. דווקא שכטר עם יד שמאל מנער שם את דמארי, יורד לדשא. עושה רושם שזו החלטה נכונה של משה בוכבוט. שכטר לא מסכים. יום אבי מחפש את אוקוצ'ה, עושה סיבוב, הולך לשער, אוהד כהן במקום. אולי הניסיון הראשון של מכבי נתניה להם על השער של פתח תקווה במשחק הזה. צבא מסובב את זה, מי נכנס לנגיחה? הנה בא נגיחה, אוהד כהן עודף. כמעט 1-0 למכבי נתניה. דדי בן דיין נכנס שם טוב מאוד לנגיחה. אבל אוהד כהן הגיב ומצוין, עדיין נתניה, כדור באזור הרחבה, עכשיו הוא מורחק. בואו נראה את זה שוב, צגאי מסובב כדור מצוין, הנה הכניסה של דדי בן דיין. הוא הולך לפרידה, מקדים את אלמוג כהן. בוכבוט עוצר את המשחק, שורק לעבירה. הבלגן כאן מתחיל, בעניין הנגיחה, ראיתם שם את הנגיחה הזאת של דירסאו, השאלה היא בוכבוט רע, גם נגיחה קטנה, אלמוג כהן לא נפל כמו שבדרך כלל שחקנים עושים, עכשיו משה בוכבוט קורא לעברו את דירסאו, בואו נראה מה הוא מחליט. יש שופטים שנותנים על זה כרטיס אדום, הייתה כאן נגיחה של דירסאו, קטנה כזאת עם הראש, אולי נוכל לראות את זה שוב עוד מעט, את הנגיחה הזאת של דירסאו, הנה. אלמוג כהן איתו, הנה בא דירסאו. 5 צהובים שחורים בתוך הרחבה. צגאי עם כדור גבוה, עד בן דיין. מעביר את זה לאמצע בן דיין. פרדה צריך להרחיק. נגיחה של אלמוג כהן. עכשיו ימפולסקי בועט! הכדור בחוץ! אבל קרן... מצב טוב מאוד למכבי נתניה. הנה בן דיין, מעביר את זה לאמצע. נגיחה של אלמוג כהן, ואז בא המהלך המצוין של ימפולסקי, וזה הולך לקרן. דירסאו, צמח מאוד כועס, שדמארי לא מסר לו. פסר, אומר דמארי מחזיר לו. עדיין פסר, יכול גם לבעוט. זה מה שהוא עושה, איזו עדיפה של שטראובר. הפעם הראשונה ששטראובר היה צריך למתוח את האיברים שלו, וזה קורה 20 דקות לסיום, עשה את זה כמו שצריך. הכדור הולך לאמצע, דירסאו,
מקפיץ את זה לתוך הרחבה, קדוס ינסה להגיע, שטראבר לפניו. מבחינתנו זה אכזבה, אנחנו שואפים לנצח, בטח שבבית. אבל היום עשינו את המקסימום שלנו, כל מה שיכולנו עם, במסגרת השחקנים שיש לנו, ניסינו אותם מבחינת ההתקפית, במיוחד בחצי השני. לצערי זה לא הספיק. מחצית שנייה שיחקנו טוב, שלטנו והגענו למצבים ולא ניצחנו, אז אני לא יכול להיות מרוצה. אם המשחק היה, אם המשחק היה משקף תוצאת תיקו, אז הייתי אומר לך זה מה יש, ועם זה צריך ללכת, אבל אני חושב שהיינו יותר טובים.